יש עוצמה אדירה שתמונה בעבודה עם צורות גיאומטריות על הגוף שלנו, בגלל שהקודים האלה שצפונים עמוק בתוך ה-DNA האנושי וביקום עצמו, הם מתעוררים כשאנחנו מתעוררים להבנה הזאת. אנחנו עושים עם זה עבודה מתמשכת, מאוד מאוד מרגשת וארוכת טווח, וגם כל הזמן מגלים עוד רובד ועוד רובד ועוד רובד, כי הרי למידע שצפון בתוך השפה הזאת הוא אינסופי, ואנחנו הרי יודעים רק את קצה הקרחון, אז כל הזמן אנחנו מגלים עוד ועוד ועוד ועוד.